אחים יקרים ואהובים שלי, אני רוצה בראשית הדברים קודם כל להודות לרב רובין שמארח אותי פה כמדי שנה. אני רוצה להודות כמובן בראש ובראשונה לבורא עולם. ברוך השם זכיתי לעבור ממקום למקום ולדבר, אבל אני כל פעם מתרגש מחדש. במיוחד להגיע לעיר הקודש, לעיר נתניה, שזה נתן השם, השתבח שמו לעד, נתינה של השם יתברך. רואים פה את רוח השם נמצאת איתכם, כמה אהבה לתורה יש לכם, כמה יראת שמיים יש פה, כמה אהבת תלמידי חכמים, כמה יד פתוחה יש פה ברוך השם שאתם תורמים ועוזרים. איזה כיף לראות בניין כזה מפואר פה במרכז נתניה, בניין שאני יודע שברוך השם הרב פה עובד כל כך קשה והציבור מעריך את זה ונותן. תמשיכו לתת לרב, תמשיכו לתמוך בו, זה מגדלור של תורה, לקחת את הנערים הצעירים האלה פה, לאסוף אותם מהרחובות, תקרב אותם לאבינו שבשמיים, אין מצווה יותר גדולה מזאת. אני רוצה, אחים יקרים ואהובים, אני מודה לכם שבאתם לשמוע. אני רוצה ברשותכם לעשות איתכם הכנה קטנה לקראת יום ראש השנה, שבוע הבא, פחות משבוע. השיעור בעזרת השם יהיה להצלחת כל חיילי צבא ההגנה לישראל. ושנלחמים בחרוף נפש בעבורנו, והכרת הטוב שלנו זה ללמוד תורה ולהתפלל להצלחתם, להצלחת השבויים והשבויות היקרים והאהובים שלנו, שקדוש ברוך הוא יחזיר אותם במהרה, ולהצלחת כל עם ישראל בעזרת השם, שיהיה להם שנה טובה ומתוקה, וכמובן לכם, שהקדוש ברוך הוא יכתוב בזכות השיעור הזה שבאתם היום ללמוד תורה, והקדוש ברוך הוא רואה את זה, שבאתם ועזבתם את העיסוקים שלכם. כמו שאמרה אותה הגברת, אני לא יוצאת היום, אני הולכת לכותל, ואתם ברוך השם לא יצאתם, יום חמישי, זה יום קצת של, אתה יודע, אנשים אוהבים להשתחרר, והגעתם לפה לשמוע דברי תורה, ביטלתם את כל העניינים האחרים שלכם, ובאתם לפה להתחזק ולהתקרב לאבינו שבשמיים. אז אני הקטן מברך אתכם, שבזכות המעשה האדיר והאצילי שעשיתם היום בלילה שבאתם לפה, שהקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום את כולכם לחיים טובים ולשלום, לשנה טובה ומתוקה. ימלא אדוני משאלות לבכם לטובה ולברכה. ששון ושמחת השיגו ונס יגון והנחה. כל הרווקים והרווקות שנמצאים פה, שהשנה יעמדו בעזרת השם תחת החופה עם זיוור גורם שורש ישמתם. כל הנישואים והנישואות יהיה להם שלום בית אמיתי. בנים ובנות צדיקים לאבותו יתברך. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד מכם עשירות גדולה. שמתם לב, לא אמרתי פרנסה. אמרתי עשירות. אתה אל תבקש פרנסה, תבקש עשירות, ג'ונה. הרבי מלובביץ' אומר, פרנסה זה לגויים. יהודיה מבקשת עשירות. יהודי מבקש עשירות. אתה בן של מלך, נשמה, אתה לא עוד אחד מהרחוב. אולי שכחת מזה קצת, אולי התבלבלת קצת, שאתה לא יודע להעריך את עצמך, אבל אתה בן של אברהם, יצחק ויעקב, של בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אתה בן של בורא עולם, אחי. אל תבקש מספרים קטנים. תבקש מספרים גדולים, כי אתה בן אדם גדול. לפעמים אתם שוכחים את זה. לפעמים גם אני שוכח מזה. אתם אנשים שהקדוש ברוך הוא מסתכל על כל אחד ואחד מכם, כשאתה מניח תפילין בבוקר, אח יקר שלי, ואתה אומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אתה לא יודע איזה שמחה אתה גורם לקדוש ברוך הוא. אם היית יודע את העונג שאתה גורם לקדוש ברוך הוא בחיים שלך, לא הייתם פספס תפילין. אני מתחנן אליכם, גברים יקרים ואהובים שלי, שלא יהיה פה אחד שלא יפספס תפילין פעם בחיים. אין יום שאתה לא אומר לקדוש ברוך הוא בוקר טוב, הקדוש ברוך הוא מחכה לך, מצפה לך, נשמה טהורה שלי, כי הוא אוהב אותך אהבת אמת. אותו דבר, את בת ישראל צדיקה. אם היית יודעת מה את עושה בברכות שאת מברכת את הקדוש ברוך הוא, בנטילת ידיים שלך בבוקר, כשאת אומרת, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, כשאת באה לקדוש ברוך הוא ומברכת ברכות השחר, את מברכת, שותה את הקפה של הבוקר, מברכת, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, את מודה לקדוש ברוך הוא, כמה השם שמח בך. תודה רבה צדיק, השם ישמרך. תודה רבה, השם ישמרך ויחייך. אחים וחיות יקרים, אני רוצה ללמוד איתכם, דרך אגב, שאני לא אשכח, השבת זה השבת האחרונה של השנה. אני עומד בפניכם, אדם פשוט אני. באמת אדם פשוט. מי שמכיר אותי יודע שאני יודע מיות ערכי. אני יודע בדיוק מה אני שווה. לא שווה כלום. הכל זה השם יתברך, הכל מתנה, הכל פינה שיוצאת לי מהפה, זה בורא עולם שם לי בפה. אני סך הכל כלי עומד בפניך ונותן לקדוש ברוך הוא להזרים מילים. אני מבקש מכם, זה שבת האחרונה של השנה. אני רוצה שתהיה לכם שנה טובה. בשביל זה באתי לפה היום. לא באתי בשביל כסף, לא באתי בשביל כבוד. אני חודש הזה, חודש עובד כמו, מאוד קשה. עבודה, אתמול הייתי בפתח תקווה ובירושלים
בבני ברק, שיעורים ושיעורים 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 ושיעורים. אני עושה את זה ממקום של סיבה אחת, באתי לפה, אחים יקרים שלי. אני רוצה שתכתבו ותחתמו לחיים טובים ולשלום, לשנה מתוקה. אני רוצה שתהיה לך שנה טובה, אח יקר שלי, תאמין לי מעומק ליבי. וכל המילים שיוצאות לי מהפה היום, זה כדי שלך תהיה את השנה הכי טובה שהייתה לך אי פעם בחיים. שהחיוך לא ירד לך מהשפתיים. שבעזרת השם, כל פעולה של פעולה שתעשי, הלב שלך יהיה מלא בשמחה. שבעזרת השם תמצאי את משאלות ליבך, את הזיווג, את האהבה בבית, את הדברים הטובים שאת כל כך מצפה להם. שתחפש ותקבל את הדברים הטובים שאתה מצפה להם. כל אחד לפי כבודו ומעלתו. אבל אני מבקש מכם, הקדוש ברוך הוא לא פרייר של אף אחד. קחו את זה בחשבון. אתה תעשה, הוא יעשה. לא תעשה, הוא לא יעשה. שבת האחרונה של השנה, אחי, תשמור את השבת. תענג את השבת. מי ששומר שבת, יכבד יותר את השבת. ישמח בשבת, ישיר שירי שבת, יקנה וויסקי טוב, בלו לייבל, משהו משובח. לא יקנה משהו של הבלק הזה, של ה-50 שקל. פנק את השבת, הגמרא אומרת, לבוא עליי ואמינו בי ואני פורע. מי שקונה דברים לכבוד שבת, את קונה בגד יפה לכבוד שבת, את לא עושה חשבון לכסף בכלל. מבטיח לך הקדוש ברוך הוא. מבטיח לך בורא עולם. אתה תקנה, כמה תקנה, כמה שאתה רוצה לכבוד שבת, עליי. הוא מחזיר לך את זה במלא. פנקו את השבת, תיהנו מהשבת, תטיילו בשבת, תלכו לבית הכנסת בשבת. שבת אחרונה, תתלבשי בבגדים של מלכה, בגדים צנועים ויפים, תבואי לבית הכנסת, תשמעי את החזנים, את האווירה היפה של בית הכנסת. איזה עונג שבת, שינה בשבת תענוג, אנחנו אוהבים את המצווה הזאת. לישון בשבת, ג'ונה, זה לא שינה, זה עיבוד הכרה, אתה עף לשמם, אתה קם, אתה לא יודע איך קוראים לך. איזה שינה זה אחרי החמין, של הבוקר? וואי, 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 אחרי החמין. אפשר לדבר איתי. התקרית צועקת לי, בוא אליי, בוא אליי עכשיו, עכשיו, בוא אליי עכשיו. אני והקרית בחיבור ישיר. זה שינה בשבת תענו, עונג שבת, שבת זה הכי יפה בעולם. אז השבת האחרונה בעזרת השם, ללא יוצא מן הכלל. כולם, כולם, ללא יוצא מן הכלל, שומרים את השבת, מענגים את השבת, מסמכים את בורא עולם, כדי שבעזרת השם יתברך, יום רביעי הבא, יש לנו פסק דין. הגזר דין אחרון זה ביום הכיפורים, אבל פסק דין בעזרת השם טוב, לחיים טובים מול שלום. עכשיו אני אלמד איתכם אחים יקרים שלי, כמה נקודות חשובות שבעזרת השם יתברך, שנה הבאה, משהו, עולמי. שנה הכי יפה בעולם. שנה שעברה קצת פיקססנו. אם היינו יודעים איזה שנה מחכה לנו, היינו קצת יותר משתדלים, אבל לא ידענו, מה נעשה? השנה הזאת היא בעזרת השם, קלטנו את המסר מבורא עולם, השנה אנחנו נהיה הרבה יותר טובים. השנה אנחנו נכנסים לראש השנה הרבה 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 יותר טובים. אוקיי, אז נתחיל, אני אחלק את זה לכמה חלקים. טיפים לשנה טובה. מה אני רוצה, מה אני מצפה מהקדוש ברוך הוא לשנה? שנייה, ברשותכם אני רק אשתה מים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. תשמעו אחים יקרים שלי ואהובים. אנחנו רוצים שנה הבאה בעזרת השם, קודם כל בריאות. בלי בריאות, אתה יודע, לא שווה כלום. מה שווה? יש לך כסף, אין לך בריאות. לא שווה כלום. נהיה בריאים, חזקים, גיבורים, שתבח שמול עד. בלי כאבים פה, כאבים שם, כואב לי פה, בזה, אריה, אריה אחי, אריה. גיבור, גבר קרי לעבודת הבורא יתברך. אנחנו רוצים עושר. הגמרא אומרת, אדם בלא אישה שרוי בלא שמחה. לא טוב להיות האדם לבדו. רוצים להתחתן. אני כל כך רוצה שהרווקים פה, הצדיקים האלה, תקימו בית נאמן. כל כך רוצה שיהיה לכם טוב בחיים שלכם. כל כך רוצה שהרווקות הצדיקות פה, שרוצות כבר להקים את הבית שלהם, משפחה, ילדים, בעזרת השם, להקים כבר את הבית. ותדעי לך, גברת יקרה, תדע לך, בחור צעיר, בחור מתוק שלי, שבראש השנה יכול להיות שאלוקים גוזר עליך חתונה. אתה יודע מה זה אומר, אחי? הוא גוזר עליך, אם אתה עומד לחיות 70 שנה. 70 שנה אתה עומד לחיות עם הגברת הזאת. בראש השנה יכול להיות שאתה, בעזרת השם, נגזר עליך חתונה השנה. אתה קולט מה הסרט? אתה קולט לאיזה תסריט אתה נכנס? זה לא נגמר ב-70 שנה, גברת. 70 שנה את עומדת לחיות עם הבחור שאלוקים יבחר לך בעזרת השם, אבל זה לא נגמר בעולם הזה. גם בעולם האמת, אחרי 120, אתה מגיע אחרי זה, פתאום אתה יושב בגן עדן, מבסוט על החיים, מלאכי השרת שם שרים לך מעוולת ומקאמים, פתאום דופקים דפיקות בדלת. טוק טוק, טוק טוק, מי זה? קוקו. אשתך מסתכלת עליך, שלום עיוני, שלום נשמה שלי, שלום בובי שלי. אני ואתה פה לנצח. לא להתבאס, אחי. אשמח בזה. לא להתבאס.
את הולכת לראות את בעלך לא 70 שנה בעולם הזה, את הולכת לראות אותו בעזרת השם לנצח נצחים. את מבינה כמה את צריכה להתפלל בראש השנה שזה יהיה משהו טוב? שזה יהיה סחורה טובה? אתה מבין, נשמה שלי, כמה אתה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שהגברת הזאת שתבוא אל ביתך, תסתכל עליך בהערצה? אתה יודע איזה מתנה שאשתך מעריצה אותך? מסתכלת עליך, וואלה, כגבר החשוב ביותר בעולם? ולא מסתכלת עליך עוד אחד, יעני, יאללה, אתה זה זה? אתה יודעת כמה זה חשוב שבעלך יסתכל עלייך בענווה? בתור האישה המיוחדת של העולם? ולא יסתכל עלייך כאילו הוא מרגיש שהוא עושה לך חס ושלום טובה? אתה יודעת כמה זה חשוב שיהיה לך בעל שישמח אותך, שיפרגן לך, שיעניק לך? זה דבר הכי יקר שלי שהוא נגזר בראש השנה. אם אני הייתי בחור רווק עכשיו, אני ברוך השם נשוי כבר 28 שנה, אני כבר קיבלתי את הגזר הדין שלי לפני 28 שנה, אבל אם היה עכשיו, ברוך השם קיבלתי, נפלתי על משהו טוב, אבל אם אני עכשיו בתור בחור שכבר יודע מה זה חיי נישואין, פחות או יותר, ואני אני לקראת, שלא יקרה, אבל אם הייתי עכשיו עומד לפני זה, אני הייתי קורא את השמיים, אחי. הייתי בצעקות לבורא עולם, אבא תן לי אישה טובה, אבא תן לי אישה טובה, כי אני יודע כמה זה חשוב. אותו דבר פרנסה. יש אדם שהפרנסה שלו באה בקלות, אחי, עברות בנקאיות, השתבח שמול העד, עובר בבנק, צ'יק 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 לחשבון, היום השטר $200, מבטלים, לא מבטלים. כל חצי נתניה בלחץ שמעתי, מהשטרות עכשיו, מה עושים עם כל הכסף שיש מתחת לבלטות, מתוך הכספות, בכל הבלגן? אל תדאגו, בעזרת השם יהיה בסדר. אבל ברעיון אני אומר, יש בן אדם שהפרנסה באה לו בקלות, יש בן אדם שהפרנסה באה לו קשה, אנחנו מבקשים מבורא עולם, תן לי את הפרנסה שלי בנחת ושלווה. בוא נצא לדרך, אחים יקרים שלי. בוא נלמד ביחד מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני ילד טוב, שווה לך להשקיע בי. אני מניה טובה. נקודה ראשונה, אחים יקרים שלי, אהבת חינם. הקדוש ברוך הוא שונא, שנאה, מתאב שאנחנו שונאים אחד את השני, ואוהב, אוהב מאוד, ונותן ברכה למי שאוהב אחד את השני. המשנה במסכת עוקצין אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כלומר, אתה עכשיו עובד קשה להביא פרנסה הביתה. אתה מחפש שידוך טוב. אתה מחפש דברים טובים בחיים שלך. אתה רוצה נשמה שלי דברים טובים? אומר לך הקדוש ברוך הוא, יש כלי אחד מחזיק ברכה. כלי אחד מחזיק ברכה. שלום. אתה יודע מה זה שלום? שלום שאתה אוהב. יש לך יהודי לידך, אתה מחבק אותו, מנשק אותו, מעריך אותו, מפרגן לו. לא מדבר לשון הרע, לא שונא, לא מחפש את הפגמים שבו, לא מחפש את השלילי שבו, מחפש את הטוב שבו. עין טובה, אחי. אני הקטן עומד בפניכם ואומר לכם, אני דורש מכם. אתה יודע למה יש לי זכות לדרוש ממך? אין לי זכות לדרוש ממך, מי אני? אבל לא בשבילי אני דורש. לא בשבילי, אחי. בשבילך. אל תראה את החסרונות שלי. הכל בסדר מתוק? תהיה בריא, השם ישמור אותך. רפואה שלמה. השם ישמור אותך, מותיק שלי. תהיה בריא, רפואה שלמה. אחים יקרים ואהובים שלי. אני דורש מכם, נשים צדקניות, תקשיבי טוב, יהיו לך ילדים, בעזרת השם, ילדים טובים. בעל, מי שיש לו ומי שבעזרת השם תקבל. יש לכם תמיד אפשרות לבחור בעין טובה או עין רעה. את רואה טוב או רואה רע? מה את רואה בחברה שלך? חברה שלך באה אליי, אומרת לך, יש חברות קצת עם קול מעצבן כזה. מגיע לי מזל טוב. למה מגיע לך מזל טוב? אני מתחתנת. אני בא לעשות לך בעיניים ככה. יש שתי אפשרויות. מה את חושבת בלב? עין רע מה אומרת? מכוערת. איך מתחתנת זאת? זה עין רע. מה עין טובה אומרת? כפרה עלייך נשמה, תהי בריאה, השם ישמור אותך, ייתן לך בעל צדיק, יהיה לך חיים טובים, יהיה לך בנים טובים, יהיה לך פרנסה בשפע, יהיה לך בריאות איתנה. עין טובה, לברך, לברך, לברך. כל אחד ואחד בעולם, אחים יקרים ואהובים שלי, אתה עכשיו רואה אותי, אני מדבר, אתה יכול לחפש את הטעויות שלי, אתה יכול לחפש את הדברים הטובים שלי. אני רוצה שתראה אותי בדברים טובים. תראו, אני עומד מולכם. אתה יודע מה מניע אותי ללכת כל יום? אני מפה הולך להרצליה. יש לי עוד שיעורים עד הסליחות. השתבח שמול העד.
מה מניע אותי ללכת ממקום למקום? העיניים שלכם. אני עומד פה מולכם, אחים יקרים ואהובים שלי, אני רואה את העיניים הטהורות שלכם. כמו שאמר הרב, זה דור של גאולה. לראות פה בחורים של נתניה, עם לב זהב, עם לב טהור, עם עיניים טהורות, אתם לא רואים את העיניים שלכם, אני רואה את העיניים שלכם. יש לכם עיניים של זהב, עיניים טובות, עיניים שמחפשות אהבת בורא עולם. אתה יודע כמה אני אוהב אתכם? כי אני מחפש בכם את הדברים הטובים, אני רואה בכם דברים טובים. אם בורא עולם בראש השנה שואל אותי, יגאל, מה אתה אומר לחבר'ה של נתניה? מה אתה אומר לצדיקות של נתניה? אם אני אחראי, יעני על פסק דין, כולכם אני אומר, זה אלו עליי, שלי. למה אתם, אני רואה אתכם עכשיו, אני מסתכל עליכם, איך אתם באים, יושבים פה בצפיפות, בעשר בלילה, מקשיבים לדברי תורה, בצמא, אתה יודע, בצמא אמיתי. אתם רוצים להתקרב לבורא עולם, אתם רוצים להיות טובים יותר, אתם רוצים לעשות צעד חשוב בחיים שלכם, בשביל זה באתם לפה היום. והכי חשוב זה, אתם אוהבים את אבא. אתם אוהבים את אבא. אתה באמת אוהב את אבא, אני רואה לך את זה בעיניים, אחי. אני לא איזה רוקנרול, איזה זמר, שאני יודע לעשות לך איזה פנטומימה או כל מיני דברים מעניינים, שבאת עכשיו לראות איזה אטרקציה. אתה באת לשמוע דברי תורה, אחי. באת בגלל שאתה אוהב את בורא עולם. נשמה תורה שלי, על זה אני אוהב אותך. לא תשמעו את זה מהרבה רבנים שיגידו לכם את זה, שאנחנו אוהבים אתכם, אבל אני בטוח שאני מדבר גם בשמו של הרב. אנחנו אוהבים אתכם אהבת אמת, כי אני רואה בכם יהלומים, אחי. אני מבקש ממך, אח יקר שלי. אני מבקש ממך, גברת יקרה. אני כל כך רוצה בטובתך. אני כל כך רוצה שיהיה לך טוב. אל תשנאי אף בן אדם בעולם. שנאה זה שטן. זה הקטגוריה, זה הסקשן של השטן. השטן מחפש שנשנא אחד את השני. השטן מחפש שנקנה אחד בשני. השטן מחפש שנתגאה אחד על השני. ואם יש לך גאווה בלב, הגאווה הזו מקטרגת עלייך למעלה בשמיים, תורידי את האגו. תוריד את האגו, נשמה טהורה שלי. אתה יודע מה זה אגו? אתה יודע מה זה אגו, אחי? אני יותר טוב ממך. חוסר אגו זה, אתה יותר טוב ממני. יכול להיות שבשביל בורא עולם, השבת הזאת שאתה תשמור, אחי, יותר יקרה מהשבת שאני אשמור. כי אתה מתוק, נלחם בשביל זה. אתה שאתה תשמור את השבת הקרובה בעזרת השם יתברך ובישועתו, אתה תעשה נחת רוח יותר גדולה לבורא עולם מאשר יגאל כהן יעשה בבני ברק. למה אתה נלחם, יש לך חבר'ה, יושבים למטה, אתה יודע, בוא נשב, בוא נעשן, בוא נעשה, בוא זה, ואתה, אני שומר שבת, אני הולך לבית הכנסת, אני לא נוגע בכלום בשבת, לא נוגע בטלפון, לא נוגע נוסע באוטו. אתה יכול להיות יותר טוב ממני בעיני השם יתברך בשבת הזאת. זה לוותר על האגו. אני לא צריך להיות יותר ממך, נשמה טהורה שלי, אתה יותר טוב ממני. אם אנחנו נדע לוותר על האגו אחד כלפי השני, ולאהוב אחד את השני, ולכבד אחד את השני, ולתת פשוט עין טובה, עין טובה. תראו את עם ישראל בתפארתו. יש לנו את האומה הכי יפה בעולם. יש לנו את האנשים הטובים ביותר בעולם. יש לנו את האנשים המקסימים ביותר בעולם. יש לנו את האנשים עם הלב זהב הכי גדול בעולם, עלי אדמות. זה אתם, עם ישראל. אנחנו לא יודעים להיות ביחד. אנחנו לא יודעים להיות ביחד. כשאתם תבואו ביחד, חברים, לבית הכנסת, בראש השנה ויום הכיפורים, חבר'ה מאוחדים, אחי, לא מלכלכים אחד על השני, לא מדברים לשון הרע, הקדוש ברוך הוא שונא לשון הרע. אני מזהיר אתכם. אני מזהיר אתכם באזהרה חמורה. מי שמדבר לשון הרע, 30,000 שקל יורד לו מהחשבון, חס ושלום. שלא יבוא ולא יהיה. פוגע לך בפרנס... אני לא צוחק, אחי, זה מורי... מה תגיד? ואתה שאל אותי עכשיו שאלה, הרב, שלשום דיברתי לשון הרע ולא ירד לי 30,000 בחשבון. לפני שבוע דיברתי לשון הרע ולא ירד לי 30,000 בחשבון. טעות, אחי. טעות, נשמה. אתה לא יודע כמה היית יכול להרוויח. אתה יודע איזה שפע חיכה לך בשמיים? אתה יודע מה לשון הרע עושה לך בחשבון הבנק שלך? אתה יודע מה לשון הרע עושה לך בזוגיות עם אשתך? אתה יודע מה לשון הרע עושה לך חס ושלום בדברים לא טובים? נשמה, תברח מזה אחי, תברח מותק שלי, תברח נשמה, אני אעזור לך. לשון הרע לא מדבר אליי. את יודעת, ביתי היקרה, כמה לשון הרע פוגע לך באיכות הזיווג שלך, בפרנסה, בדברים הטובים שאת כל כך רוצה שזה יקרה. אני על השולחן שלי לא מוכן שידברו לשון הרע.
אם אני רואה שמתחיל לדבר על פוליטיקה בשולחן שבת, אני עושה ברכת המזון, הולך. לא רוצה להיות איתכם. הם נפגעים ממני. הם נפגעים, הכוונה היא, הם נזהרים, הם יודעים, ליד אבא לא מדברים לשון הרע. אני לפעמים יושב קצת ונרדם על הספה, לפני השיעור, יש לי שיעור בלילה, אז אני נרדם על הספה קצת, יושב על הספה ככה מנמנם, האוזן שלי שומעת כל מה שמדברים בחדר. אם אחת מהמשפחה שלי מדבר חס ושלום, איזה מילה שקשורה ללשון הרע, אני מתעורר כמו אריה. פה לא מדברים לשון הרע. אני עובד קשה, נשמה תאורה שלי להביא פרנסה הביתה. אני רוצה שתהיו עשירים. אני רוצה שתהיו עשירים, אחי. אני באמת רוצה שתצליח בחיים שלך. אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה. אני אשאל אתכם עכשיו, מי מוכן לקבל קבלה? הקבלה הזאת היא מי שירים יד, מי שירים יד בעזרת השם, לקדוש ברוך הוא, היד הזאת תבוא להעיד עליו עד יום הכיפורים. אני אשאל אתכם שאלה, אחים יקרים שלי, מי שיצטרף אליי, יראה רק טוב בחיים שלו. מי מוכן או מוכנה לקבל על עצמו קבלה עד יום הכיפורים, זה עוד שבועיים. יום הכיפורים הבא עלינו לטובה, יש לנו 10 ימי תשובה. לקבל על עצמו קבלה בלי נדר, בלי שבועה, אבל בהשתדלות מלאה. אני בשבועיים הקרובים עד יום הכיפורים לא מדבר לשון הרע. כשתתרים ליד, זה יהיה סנגור עליך, סנגורת עלייך. בבקשה, מי שמוכן להרים את היד, שירים את היד, ומוכן לקבל על עצמו את הקבלה הנפלאה. שכולם ירימו ידיים. ללא יוצא מן הכלל. ללא יוצאת מן הכלל. כולם, מי להשם אליי. להרים ידיים, להראות. אל תפחדי. תלחמי. תלחמי. אנחנו מדברים טוב. אין וואטסאפ, אין הודעות מעצבנות בוואטסאפ. אין. לא להשאיר תגובות לא יפות. לא להשאיר, אחי. כל הכבוד. היד שלך עכשיו, מחיאות כפיים קודם כל לכל הצדיקים והצדיקות שמרימים את היד. אח יקר שלי, שבועיים, רק טוב. מישהו בא אליך, מתחיל ללכלך, שם עליך יד המלכלך, אתה אומר לו, אח יקר שלי, טעות בכתובת, ג'ונם, אני בקבלות. אני שבועיים לא שם. אני מנותק, מנותק קשר שבועיים. וואי, נשים לקחו את זה קשה. לא לקחת את זה קשה, גברת, הכל בסדר. תדברי דברים טובים, מצב רוח טוב, השתבח שמו לעד. חיים טובים, דברים טובים, 10 ימי תשובה. מה, בימים האלה לא מדברים בכלל, לא, שנרה לא מדבר אליי. אין שנאת חינם, רק אהבה. רק אהבה, אחי. נשמה תאורה שלי. נפלת? הבת שלי באה ללמוד לי, החברה שלי קיבלה על עצמה לא לדבר לשון רע, היא נפלה היום. תקום על הרגליים, תמשיך הלאה בעזרת השם, מעכשיו אתה לא מדבר. נשמות תאורות שלי, אתה יודע למה עשיתי את זה עכשיו? לא משעמם לי. אני רוצה שהיד הזאת שהרמת עכשיו, בעזרת השם יתברך, תלמד עליך סנגוריה בראש השנה. הקדוש ברוך הוא יפתח את הספרים, יגיד, מה אתה אומר? הרמת יד יד? כל הכבוד נשמה שלי. שנייה אחת, זה לא, זה צריך ביישוב הדעת. אחים יקרים ואהובים שלי, אחיות צדיקות וקדושות, אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה, היד הזאת תבוא ותעיד עליך שאתה לפחות נלחם. אני לא יודע כמה תצליחו, אני כמעט בטוח שאתם תצליחו, אבל דבר אחד הראית לקדוש ברוך הוא שהרמת יד. דבר אחד הראית לו, אתה יודע מה הראית לו? שאתה מוכן לצאת למלחמה. תהיה גיבור, אחי. תהיה גיבור, אני לא מדבר. אני לא שונא, אני מוותר, אני מוחל. אני מוחלת. אני עמדתי, הייתי אתמול בירושלים, בן פורת יוסף. היו שם מלא אנשים, באה אליי בחורה אחרי זה מסכנה, כנראה שעשו לה משהו לא טוב, אני לא יודע מה עשו לה, היא לא סיפרה לי. היא אומרת לי, כבוד הרב, מה, איך אני מוחלת למי שפגע בי פגיעה חמורה ביותר? בחורה צעירה, מסכנה, כאב לי הלב עליה. אמרתי לה, אני יודע שיש מקרים קשים שמישהו פוגע בך או בך בצורה חריפה ביותר. אבל אני יודע גם דבר אחד, שמי שסולח מלמטה, סולחים לו מלמעלה. אם אתה יודע לסלוח לאח שלך, למי שפגע בך, אתה יודע שזה ממנו, זה לא מהבן אדם למטה. גנבו לך, לקחו לך, עקצו אותך, פגעו בך, דיברו עליך, בכל קטגוריה, אחי. זה השם יתברך, הוא המחליט הבלעדי. אם אתה יודע שזה ממנו, ואתה יודע שהוא סולח לאבונות, גם אתה תסלח. אני מבקש מכם, אל תיכנסו לראש השנה, חס ושלום, שאתם שונאים מישהו, מקפידים על מישהו. תכנסו לראש השנה בצורה כזאת שאתם מוכלים במחילה גמורה. סולחים למי שפגע, גם אם זה קשה. ואני יודע שיש פעמים שזה מאוד קשה. גם אם זה קשה לך, גם אם זה קשה לך, אח יקר שלי, אתה בעזרת השם יתברך נכנס לראש השנה עם מחילה גמורה, עם לב שמח, בלי כעסים,
נקודה ראשונה, אהבת חינם. נשמה תאורה שלי. יש לך שכנים, שלח להם מתנה לכבוד החג, עוגה קטנה. אם יש לך שכן שמעצבן, בינינו, אהבת חינם זה לא מחמודים כמוכם. לאהוב אתכם זה לא ביג דיל, לא חוכמה גדולה. לאהוב מישהו שסחבק איתך, לאהוב את החברה שלך שהיא כזאת מתוקה וצדיקה, זה לא חוכמה גדולה. כשאנחנו אומרים אהבת חינם, מה הכוונה? למי הכוונה? לנודניקים. לנודניקים. זה אלו עם הפרצוף המעצבן, השכנים האלה שלא אומרים בוקר טוב בבוקר, האנשים האלה, אתה יודע, שלא רואים אותך ממטר, האנשים האלה, שלח להם עוגה, שנה טובה, עוגת דבש, שיהיה לך שנה טובה ומתוקה, שיהיה לך חיים טובים, אוהב אותך אחי, פרגן לך אחי. זה מי שאוהד לא את מכבי נתניה, אוהד קבוצה אחרת, ואתה בא, אתה עצבני עליו, אתה אומר לו, איך אתה לא אוהד את מכבי נתניה, ואתה חולה על מכבי נתניה, אתה אומר לו, אחי, אפילו שאתה לא אוהד של מכבי נתניה, אני אוהב אותך, נשמה שלי. זאת אומרת, אתה אוהב גם את מי שלא בדיוק בסקשן שלך, במחלקה שלך, גם אותו אתה אוהב. נקודה ראשונה. נקודה שנייה. שימו לב, אחים יקרים, חיים וחיות יקרים. מאוד חשובה, מאוד חשובה. שאלתי אתכם למה אני אענה במקומכם. שאלתי אתכם, למה הגעתם לפה היום? אני אענה. ברשותכם, אני אענה. למה הגעתם לפה היום? אז יש אחד אומר, אני אוהב לשמוע את השיעורים של הרב יגאל, באתי לשיעור שלו. סליחה, טעות, לא נכון, לא באת בגלל זה. יש אחד שבא בגלל שהוא מפחד מהשם יתברך. מפחד מבורא עולם. אני בא לפה כי אני מפחד ממנו. שלא יעשה לי משהו לא טוב, אני בא לשיעורים כדי להרגיע את בורא עולם. יש אחד שאומר לך, אני בא בשביל שכר. בשביל שכר, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי. אתה יודע כמה שכר אתה תקבל על השיעור הזה? קח את כל כדור הארץ, אין בו מספיק כסף כדי לתת לך שכר על שיעור אחד. מה שהשם יתברך ייתן לך. שכר עולמי מגיע לך. עולם ומלואו. לא באת לפה בשביל זה. באת במסיבה אחת. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. באת לפה כי אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. לא את הרב יגאל כהן, לא אף רב אחר. אתה אוהב אך ורק את הקדוש ברוך הוא. הרב יגאל כהן הוא שליח, הרב רובין הוא שליח, להעביר דברים של מי? של בורא עולם. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא אהבת אמת. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא אהבת נצח. אני רוצה, אחים יקרים שלי, ומבקש מכם, שהיום בלילה אתם תהיו בסליחות. אתם תבואו ותצעקו לקדוש ברוך הוא, חתנו לפניך, רחם עלינו. מה תרגיש כשתגיד חתנו לפניך? אתה יודע מה תרגיש כשאתה אומר חתנו לפניך? אתה תרגיש, אבא לסליחה, אני אוהב אותך, לא מגיע לך שאני אפגע בך. לא בגלל שאתה מפחד, ולא בגלל שאתה רוצה שכר, ולא בגלל שום סיבה אחרת. אתה בא לפה ומבקש סליחה מבורא עולם, מאהבה. זה נקרא תשובה מאהבה. כשאת תתלבשי בצניעות ותבואי לבית הכנסת בעזרת השם ותבקשי סליחה מאת השם יתברך ביום הכיפורים. אני מבקש ממך ביתי, אל תבואי בגלל שום אינטרס. מה שימשוך אותך לבית הכנסת לבוא ולהתפלל זה סיבה אחת. אני אוהבת אותך אבא. אני אוהבת אותך אבא שבשמיים. את יודעת למה את אמורה לאהוב אותו? את יודע למה את אמור לאהוב אותו אחי? את יודע למה הסיבה העיקרית? שאתה חייב לאהוב אותו. חולה אהבה עליו. אתה חייב לאהוב אותו באהבה מטורפת, אחי. אהבה שמביאה אותך לבלבלות. אתה יודע למה אתה חייב לאהוב אותו? כי הוא אוהב אותך, היחיד בעולם שאוהב אותך, אהבת אמת. כולן יש לו איזה אהבה של אינטרס. אני אוהב אותך כי אתה מתוק. אני אוהב אותך כי אתה באמת יושב בשיעורים שלי ומקשיב. יש לי איזה אינטרס קטן אליך. אתה אוהב אותי כי המילים שיוצאות לי מהפה נעימות לך באוזן. אתה מבין? יש לנו אינטרס. יש אחד שאוהב אותך בלי אינטרס. יש אחד בעולם שאוהב אותך בלי אינטרס, גברת. יש אחד שיהיה איתך באש ובמים, בחושך ובאור, בלמעלה ובלמטה. זה מי שברא אותך, גברת. מי שנותן לך חיים כל רגע ורגע, מי שנותן לך חמצן. מי שאמר והיה העולם, משתבח והתעלה שמו לעד. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא אוהב אותך אהבת אמת. הוא אוהב אותך אהבת אמת. הוא עזר לך כל החיים. הוא שומר עליך כל החיים, אחי. הוא מעניק לך כל החיים. כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכיך, אדוני ישמור צדך ובורך מעתה ועד עולם. שני מלאכים עוקפים אותך כל יום, אחי, מהרגע שאתה קם בבוקר. מלווים אותך בכבישים, כמה שמר עליך בכבישים. כמה שמר עליך מתאונות דרכים, חס ושלום. כמה שמר עליך מכל מיני מחבלים ומרעין בישין. כמה בורא עולם היה איתך כל החיים שלך, אחי. בלי סוף הוא שמר עליך.
הוא כל יום אומר לך, בוקר טוב, אני אוהב אותך בזה שאתה קם בבוקר. אתה רואה אותי עכשיו בשתי עיניים, אחי? צבעוני? אלוקים נתך את, את המצלמות המשוכללות ביותר בטבל. איך העיניים שלך רואות, אחי? אתה קולט מה זה המצלמות האלה שרואות אותי עכשיו? את מבינה מה זה העיניים שלך שבורא עולם נתן לך לראות אותי עכשיו? זה המצלמות המשוכללות ביותר בכדור הארץ. אלוקים נותן לך מתנות 24 שעות 7, אומר לך, ביתי, לא מגיע לי שתאהבי אותי? מגיע לי שתפחדי ממני רק? או שתעשי איזה חס ושלום בשביל אינטרס של כסף או חתונה, אני רוצה להתחתן, אני אבוא לבית הכנסת? לא! אני הולכת לבית הכנסת כי אני אוהבת את אבא שבשמיים, נקודה. אני הולך לבית הכנסת ומתפלל לבורא עולם, לא בגלל כסף, לא בגלל בריאות, לא בגלל כלום. אני מתפלל לבורא עולם בגלל סיבה אחת. אני אוהב את השם יתברך. ואתם באתם לפה היום בשיעור, לשיעור הזה, הוכחתם לקדוש ברוך הוא שאתם אוהבים אותו. וזה שאתה יושב עכשיו ומקשיב בצורה כל כך יפה, אצילה, הייתי קורא לזה. זה סימן שיש בך אהבה אמיתית לבורא עולם. מה נראה לך? אני יש לי 5 בנות, אבו אל בנת, אני אשתבח שמולד, קיבלתי מתנה מבורא עולם. כמה חשוב להעריך את מה שיש לנו בחיים. אוי, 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 אוי. כמה זה חשוב, בנות יקרות, היום לחזור הביתה, לתת נשיקה לאמא ואבא. כמה זה חשוב לכבד את ההורים, כמה זה חשוב להעריך את מה שההורים שלנו נותנים לנו. שתהיו בריאים, הילדים הצעירים, יש לך חדר פרטי, אחי? יש פלזמה? יש מזגן? אמא מקבסת? איזה אמא. אבא מפנק? לא מגיע לו שתלך היום הביתה, תן הנשיקה ליד הקדושה של אמא שלך, תגיד לה, כפרה עלייך, אמא שלי, תאורה שלי. אני גדלתי 8 ילדים בחדר, אחי. אתה יודע איזה קפקפים רדפו אחרי שהייתי ילד? אתה יודע איזה קפקפים, ג'ונם? מה זה? מעץ, אחי, זה לא קפקפים של הקרוקס של היום. ואמא שלי הייתה צלפית, הייתה מסוף הבית זורקת קפקף, אחי, למרכז המצח, יש לי כמה, זעזוע מוח קיבלתי. אחי, פלזמה, טלאק, מדליק את המזגן, כמו קינג, אחי, מאווררים לא היה לי בחדר. מאוורר, איזה מזגן. ואבא ואמא, השתבח שמולד, מפנקים אותי במקסימום, מפנקים אותך במקסימום שאתה יכול, אחי, לא מגיע לקדוש ברוך הוא שאתה תבוא היום לאמא, תנשק לתאיה, תגיד לה, כפרה עלייך, אמא שלי. תודה רבה על כל מה שעשית לי. תלך לאבא, אבא, תודה רבה, אבא יקר שלי, אני באמת לא אמרת לך מספיק תודה רבה, אני אוהב אותך, אהבת נצח. תודה רבה על מה שאתה נותן לי. בת ישראל יקרה, אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה. כל הרווקות שחוזרות היום הביתה, ללא יוצאת מן הכלל, לקחת את היד של אמא. אמא תגיד לה רוצה, כן רוצה, לא מתייחסים. אנחנו מכבדים אותה, מגיע לה את הכבוד שלה. נשיקה לאמא ביד. נשיקה לאמא ביד. תודה רבה, אמא יקרה. תודה רבה לך, תודה רבה לך, אבא יקר. הכרת הטוב, אחי, הכרת הטוב. הקדוש ברוך הוא מרעיף עליך בלי סוף אהבה. מרעיף עליך כל הטוב שבעולם, אחי. אתה גר בארץ ישראל, נתניה, אתה יודע איזה יפה נתניה, אחי? אני בא מבני ברק, מי שלא מתאים לו נתניה ויש לו תלונות על נתניה, אני מזמין אתכם שבוע אליי לבני ברק. אתה יודע מה יקרה לך אחרי שבוע, אחי, מהעכברים שלנו אצלנו? כל עכבר זה חונדול, זה חתול, אחי. יש לנו ונציה, יש לנו ביובים עולים לפעמים, משתבח שמול העד סירות, חילוץ, מצילים אותנו שם. אנחנו חיים בעיר, משתבח והתעלה שמול העד, אני עושה אפשי בדירה 17 דירות לבריאות כבוד הרב. אנחנו חיים אחד בתוך השני. דירת נתניה, אחי, יש לכם חוף ים מדהים, מטורף. והכי יפה בנתניה, אתה יודע מה הכי יפה בנתניה? האנשים. בוקר טוב, שבת שלום. עשיתי פה כמה שבתות. שבת שלום, בוקר שלום, מה העניינים? אתה הולך בשבת לבית הכנסת, מחייכים לך, השתבח שמול העד. אנשים זהב, אנשים יעלומים. אני רואה את זה כל פעם שאני בא לפה לשיעור. אני מתרגש כל פעם מחדש. אחי, אלוקים פינק אותך בעיר יפהפייה. אלוקים פינק אותך בדבר טוב, נשמה טהורה שלי, אתה מעריך את זה? איך אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שנה הבאה, בריאות, פרנסה, כשאתה לא יודע להעריך את מה שקיבלת השנה? אם אתה תדע להעריך את מה שקיבלת השנה מההורים שלך, מהחברים שלך, מהאלוקים שלך, מכל הטוב שסובב אותך, אחי יקר שלי, אלוקים יגיד, וואלה, זה ילד טוב. תאר לך שאני עכשיו, יש לי בנות, 5 בנות, כל אחת אומרת תודה בסגנון אחר. אחת אומרת לי, תודה. יאללה, יאללה, לכי, לכי, יוארת. לא רוצה לתת לה עוד. קבצנית אותי. מה, זה ככה אומרים תודה? השנייה אומרת, תודה, אבא. יותר מעניין. השלישית, אבא, תודה. החמישית, קופצת עליי, חונקת אותי.
אבא, תודה רבה, תודה רבה. וואלה, אני רוצה לתת לה הכל, אחי. בירושה? אני מפחד להגיד. היא יודעת להגיד תודה, אחי. אתה יודע איזה כיף לתת למישהו שיודע להגיד תודה? תראי, תראי לך, יהיה לך בעל. את מכינה לו אוכל כפרה, תודה, אני שמע. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. את מכינה לו, יעני, את אומרת, אני אכין לו, אני כיף לי להכין לבן אדם כזה. נכון או לא? כיף לתת למי שיודע להעריך. גבר יקר, אישה יקרה, אשתך הכין לך אוכל נשמה ואתה לא אומר תודה, משהו פגום בך. סליחה על הביטוי, אני לא מתכוון להעליב אותך. אני רוצה שתקן את זה. אם אמא הכין לך אוכל, בחור יקר, בחורה יקרה, אני רואה את זה על השולחן. תקשי לי אמא, תגידי לאמא כפר, הנשמה, תודה רבה על האוכל. אשתי עשתה להם קובה. קובה טעימה, את הזאת אמא, עם סלק וזו, לא יודע מאיפה זה, לא יודע איזה העדה הזאת. עשתה קובה, עיראקי? עיראקי, השתבח שמו לעד. ואכלתי, ברוך השם, ארוחת ערב. אני באתי לאשתי, אמרתי לה, תשמעי, מאז אברהם אבינו לא הייתה קובה כזאת בארץ. מה זה הקובה הזאת? נתתי לה פרגון, אחי. מחר היא תקום, היא תעשה לי עוד פעם אוכל טעים. למה? כי אני מעריך את מה שהיא עושה לי. גם הרב, אחים יקרים שלי, אתם נהנים מהמקום הזה? אתם יודעים כמה אתם צריכים לבוא אליו להגיד לו הרב, וזה מחזק, תדע לך. שמעת שיעור תורה מרב, לא מגיע לרב תודה רבה? לא לי, אני עוד מעט הולך, אני בסדר. אני כבר הזדקנתי כבר, אתה יודע, אני בסדר. אבל שמעת שיעור תורה של רב, התחזקת ממנו. ראית עכשיו, באת למקום שלו פה, יש לך מזגן, יש לך זה. תיגש אליו אחרי השיעור. תגיד לו, כבוד הרב, תודה רבה. כל מה שאתה עושה. אתה יודע כמה עולה לו חשמל פה? אני מגיע לי 54,000 שקל חשמל. בניין. אנשים באים, מדליקים מזגנים, אני מדליק מזגן לכל אחד אצלנו. יושב אחד בבית המדרש, 5 מזגנים עובדים. שילמד בפנן. אני מחזיק, תורה יותר יקרה מכל החשמל שבעולם. אני לא מבקש תודה בשבילי. אני אורח פה, אני סך הכל אורח פורח. אבל שמעת שיעור תורה מרב אחי? תיגש אליו אחרי זה. אחד שלח לי אימייל, הרב, שמעתי 500 שיעורים שלך. אבל פסוק אחד שאתה אומר, אתה אומר אותו לא נכון. 500 שיעורים מנעל. 500 שיעורים, אתה שומע אותי, תודה רבה, לא ידעת להגיד. תפסת אותי במשפט לא נכון, אתה מחפש אותי? אמרתי למזכירה, תשלחי לו אימייל, תגידי לו, 500 שיעורים שמעת, תודה רבה, לא ידעת להגיד. בשיעור ה-501, אמרתי איזה משפט לא, אמרתי פסוק. לא נכון? שולח לי אימייל, אתה טועה בפסוק. רציתי להגיד לו, תן גז חביבי, תן גז. מה אתה מחפש אותי בקטנות? זה לא יפה. זה חוסר הכרת הטוב. זה מידה מגונה, אני מבקש מכם חוסר הכרת הטוב. אישה שבעלה הבא מביא לה קניות ולא אומרת תודה רבה, משהו פגום אצלה. זה לא בסדר. זה לא בסדר שאנחנו לא יודעים להעריך אחד את השני, אחי. זה לא בסדר שאני לא יודע להכיר. חברים בוגדים אחד בשני, אחי. אני מקווה שבנתניה זה לא קורה. אתה יודע, חבר טוב. חבר טוב, אתן לך דוגמה. היה תלמיד, אחד התלמידים שלי, שהוא גם חבר שלי, אני אוהב אותו. באמת חבר טוב, אמיתי. תראה איך אני אוהב אותו. היה לו ברית מילה, נולד לו בן, יום שלישי. ביקש מני הרב, תבוא לברית. וואללה, אני רוצה לשמח אותו, אחי. אני מסתכל ביומן, נהיה לי חושך. אין לי דקה להכניס ביומן. אני רץ ממקום למקום, ממקום למקום, ממקום למקום, משיעור לשיעור, מפגישה לפגישה, אנשים, אנשים, אנשים. אני לא יכול להגיע לברית, איזה פדיחה. היום שלחתי לו הודעה, מחילה, נשמה, שלא הצלחתי להגיע לברית. חבר טוב, אומר לי, הרב, אני איתך נשמה, בשביל זה כאילו באת לברית. זה חבר, אתה יודע, אני לא יכול לפעמים לשמח אותך, אבל אל תבגוד במה, אתה שוכח מה נתתי לך כל הזמן. יש אנשים, בשנייה מתהפך עליך. אתה נותן לו, נותן לו, נותן לו, נותן לו, נותן לו. פעם אחת אמרת לו לא, מתהפך עליך. איפה הכרת הטוב, אחי? אחים יקרים שלי, אם אתם לא... אני מבקש מכם, תקשיבו לי טוב. החיים שלך זה מתנה, אחי. החיים שלך זה מתנה. שום דבר לא מגיע. הכל זה בונוס. הכל זה בונוס. קמתי בבוקר, השאר זה בונוס. לא, גם קמת בבוקר זה בונוס. החיים זה שאתה חי. השתבח שמו לעד. חי? מתנה. מתנה, אחי. אין לך חיוך על השפתיים, זה בגלל שאתה לא יודע להעריך את המתנות שקיבלת. זה שאתה נושם, אחי, זה מתנה. זה שאתה רואה אותי, זה מתנה. זה שהריאות שלך מחמצנות, זה מתנה. זה שהיה לך ארוחת ערב, יש אנשים שאין להם ארוחת ערב. אתה לא מבין איזה מקרים קשים מגיעים אליי. אתם לא קולטים איזה אנשים אין להם חלב בבית. חלב לילדים אין להם. חלב לילדים, זה שאנחנו קונים בקלות, אתה יודע, לא חושבים על זה פעמיים, אין להם.
את מה שאתה מקבל, מה שאת מקבלת אצל מההורים שלך, בקלות יתרה, יש אנשים שאין להם את הדבר הכי מינימלי בעולם. את הכמה שקלים, 3-4 שקלים שעולה לקנות חלב, אין להם את האפשרות הזאת. ואנחנו, השתבח שמו לעד, שמקבלים מבורא עולם, שמקבלים בשפע גדול מן השמיים, צריכים לדעת דבר אחד. אתה רוצה להיכנס לראש השנה? אתה רוצה בעזרת השם שנה מבורכת? תגיד תודה על השנה האחרונה. תגיד תודה על הבריאות שהייתה לך השנה. שאני ברוך השם. היינו בבית חולים, הייתי בבית חולים? השנה לא הייתי בבית חולים. על הברך, עשיתי ניתוח קטן בברך. אבל זה בקטנה, זה ניתוח כזה אורתופדי. אבל ברוך השם, לא הייתי בבית חולים, לא כלום. שנה שעברה הייתי פעם אחת בבית חולים. אני תמיד זוכר, בראש השנה אני אומר, אני צריך לבדוק שנה על השנה, כמה פעמים הייתי בבית חולים, לא הייתי בבית חולים. ברוך השם. לא הייתי בבית חולים, השתבח והתעלה שם מולד. צריך לעשות, להודות להשם, לרקוד אחי, להיות שמח. כמה השם יברך אוהב אותך. אני רוצה לשיר אתכם שיר, אתם מרשים לי? אתם מנחשים איזה שיר? כי השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. כולם ביחד. השם יתברך, תשמע את המילים. ותמיד יהיה לי רק טוב. איי איי איי, עוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב. עוד יותר טוב ועוד יותר... אתם מאמינים בזה? עוד יותר טוב. כי השם אלני רק טוב. אחים יקרים ואהובים שלי, אנחנו נכנסים לראש השנה, אנחנו בטוחים שנה הבאה שנה מקסימה וטובה. אתה יודע למה? כי השם יתברך אוהב אותי. השם יתברך אוהב אותך, אני מוכן להישבע עליך, עליך, לא עליי. עליך שהשם אוהב אותך. איך אני מוכן להישבע, אחי? נולדת יהודי, אחי, יכולת להיוולד פלסטיני באיזה סוף העולם, משתבח שמו לעד. נולדת יהודי ג'ונם שלי, נולדת יהודי בנתניה עיר הקודש, נולדת יהודי גבר או גברת צדיקה, בת של מלך, בת של מלך, השתבח שמו לעד, בת של שרה רבקה רחל וליה אברהם יצחק ויעקב, אשרייך ואשרי חלקך, הקדוש ברוך הוא מרעיף עלייך בלי סוף של אהבה, השאלה אם יש לך עיניים לראות אותה. אחים יקרים ואהובים שלי, ראש השנה אנחנו מתפללים מאהבה, אנחנו שומרים שבת מאהבה, אנחנו מתלבשות בצניעות, באהבה, שאת מתגברת ומתלבשת בצניעות, כמו שהתלבשתם עכשיו שבאתם לפה, והתלבשתם יותר בצניעות, השתדלתם יותר, מאהבת השם יתברך. יואו, כמה השם שמח בך, כמה השם שמח בך, גברת, שאת שומרת את השבת הקדושה. אני יודע שיש לך יצר הרע להיכנס לעין, לוואטסאפ, רק לראות אותו אם הוא מחובר, הוא לא מחובר, הוא לא מנותק, הוא לא מנותק, הוא דיבר, הוא לא דיבר. לא נוגעים בטלפון בשבת. לא נוגעים בטלפון בשבת, אחי. אתה יודע למה לא נוגעים בטלפון בשבת? שבת זה בשביל בורא עולם, שבת היא של השם יתברך. אני מנקה את עצמי בשבת, השתבח והתעלה שמו לעד. הייתי עם זמר מפורסם, אני לא יודע להגיד את השם שלו. הייתי איתו באיזה מסעדה, אז הגישו לנו יין. עכשיו, לא ידעתי, הוא שומר שבת, לא שומר שבת. לא נעים לי גם להגיד לו, כי אתה יודע, ביין, זה בעיה של יין נסך. אז הוא אמר לי, הרב, תן, אני אפתח את היין. שתקתי. הוא אומר לי, אתה מפחד, נכון? הוא אומר לי, הרב, אני כבר שלושה, אז לפני שנה, שנה ושלושה חודשים הוא שומר שבת מלא, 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 והוא עושה לב, והוא מפורסם, והוא הכל. והוא יודע לשמור על עצמו בלי טלפונים, בלי שום דבר, לשמור שבת נקי. אין אחד מאיתנו שלא יכול לשמור את השבת היפה ולשמור אותה בצורה המוכשרת והטובה ביותר בעולם. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, בקשה חשובה, אהבה, אהבה, אח יקר שלי, אהבה לבורא עולם, אהבת עולם. אתה יודע למה אהבה לבורא עולם? כי השם יתברך אוהב אותך. כי השם יתברך באמת באמת אוהב אתכם, אהבת עולם. נקודה נוספת, אחים יקרים ואהובים שלי. יש עניין לזכות את הרבים. לזכות את הרבים זה אומר, שכל אחד ואחד מכם, שכל אחד ואחד מכם, לא יוצא מן הכלל, יעשה משהו לכבוד בורא עולם, לקרב עוד יהודי לאבינו שבשמיים. תראו, הרמב״ם כותב, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. אתם זכיתם להכיר את בורא עולם. זכית להכיר את בורא עולם. כמה יהודים יש בנתניה שעדיין לא מגיעים לשיעורי תורה? המון. כמה חברים שלך, אח יקר שלי, בתיכון, בצבא, שכנים שעדיין לא זכו להכיר את בורא עולם. איך נגיע אליהם, אחי? אני צריך אותך. אני עושה את זה כל לילה. כל לילה אני עבר ממקום למקום. זה לא רק בלילה, אחי. אני כל היום פוגש אנשים. צרות של אנשים, מסכנים. אני ברחוב פוגש אנשים, מחזק אותם. מי שרוצה איתי סלפי, אני אומר לו, אתה מניח תפילין נשמה? תניח תפילין נשמה. מה, סלפי בחינם? אתה רוצה סלפי? לא בשבילי, בשבילך. תניח תפילין כל בוקר. אני משתדל כל הזמן לקרב יהודים לאבינו שבשמיים.
מעומק הלב, מאהבה גמורה. מאהבה גמורה, אני לא משתדל לא להפחיד, לא לזה, רק באהבה. אני שואל אתכם, אחים יקרים שלי, אתם לא רוצים להצטרף אליי ולרב רובין, לקרב עוד יהודים לאבינו שבשמיים? אתה יודע איזה כוח ועוצמה תקבל אצל בורא עולם? את יודעת איזה כוח ועוצמה תקבלי אצל בורא עולם, אם בעזרת השם אתה יפחיל להיות מזכת הרבים? את יודעת מה זה מזכת הרבים? באת לפה לשיעור הזה היום, הבאת חברה איתך? הבאת חברה? את מזכת הרבים. השעה של חברה שלך שלומדת תורה בזכותך, השעה הזו שחברה שלך לומדת תורה בזכותך, והיא תתחזק מזה, והיא תחזור הביתה, והיא קיבלה קבלה שלא לדבר לשון הרע בזכותך, הכל שלך. הכל שלך. לא שלי, שלך אחי. אתה שהבאת חבר, לקחת ברכב, חבר עכשיו הבאת פה וחיפשת פה חנייה חצי שעה, כל הזכויות שהחבר הזה שמע שעה דברי תורה, נזקפים לזכותך. נהפכת להיות מזכה הרבים, ברוך הבא למועדון. נהפכת להיות מזכה הרבים, ברוך הבא אחי. הצטרפת לכל הרבנים שעוסקים בזיכוי הרבים, אתה חבר שלהם עכשיו. קיבלת סרטון, נשמת ההורה שלי. אהבת אותו. מה, לא תשלח לעשרה חבר'ה? כל הכבוד, נשמה שלי. אתה מזכה הרבים. קיבלת סרטון. דברי תורה, אחי. דברי תורה, נשמה תורה שלי. שתף אותו עם חברים. אני בטוח שאתם עושים את זה. אתה נהפך להיות מזכה הרבים שאתה משתף סרטון, אחי. סרטון היום, פרסמנו לשבת האחרונה, הגיע כבר למאות אלפי צפיות. בזכותכם, בזכות החבר'ה הצעירים המתוקים, בזכות האנשים הצדקניות, קיבלה סרטון, לשמור שבת אחרונה, שולחת את הסרטון לאחרות, את נהפכת להיות מזכת הרבים, את מקבלת מהקדוש ברוך הוא משכורת של מנהלת, לא של פועלת. אתה רוצה לקבל משכורת של פועל או של מנהל? איזה משכורת אתה רוצה לקבל? של פועל? מנהל, נכון? תעבוד כמו מנהל, אחי. אני מבקש מכל הגברים והאנשים שנמצאים פה עכשיו, בבקשה, בכל לשון של בקשה, היום בלילה, או מחר בבוקר, למי שלא עשה את זה, מי שעשה את זה כבר ימשיך להריץ את זה, למי שיש וואטסאפ, למי שאין וואטסאפ שלא ייגע בזה, מי שנקי מהדברים האלה שלא ייגע בזה, אבל מי שיש לו וואטסאפ, לפתוח קבוצה, כל אחד ואחד מכם, יש לכם כל אחד 500, 600, 1,000 אנשי קשר, את פותחת קבוצה, שולחת לכל החברות שלך, שלום, מי מעוניינת להצטרף לקבוצה שאני שולחת לה כל יום סרטונים, שני סרטונים ביום, לא יותר מדי. כי הם לא ירצו להיות בקבוצה, ככה אמרו לי. שני סרטונים ביום. אני מבקש מכם, תהיו מזכי הרבים. תשלחי שני סרטונים ל-100 בנות ביום, את לא מבינה איך המזל שלך למעלה בשמיים עולה למעלה, מעלה, מעלה, כמה בורא עולם שמח בך. אתה לא מבין כמה בורא עולם שמח בך, אחי. כמה השתבח והתעלה שמול העד, שמה לך יד, אומר לך, יברכך אדוני וישמריך. נהפכת להיות חלק מהדבר המטאורי הזה, הענק שבענקים, מזכי הרבים. במה? בלחיצת כפתור, אחי, בלחיצת כפתור. בכלום, אחי, כלום כסף. שום דבר, אתה מזכה את הרבים. נהפכת להיות בן אדם שמעניק מעצמך לאחרים. לא להיות אגואיסט. אתה מתחזק, אתה מתקרב, אתה נהנה, אחי, שתף אחרים. שתף עוד יהודי בהנאה שלך. תשתפי, אנחנו צריכים להגיע לכל היהודים בעם ישראל, אנחנו צריכים אתכם. אני אומר לכם, אני חייב אתכם בתור עזרה, בתור, אני העוזר שלכם, להפיץ את אור השם יתברך בעולם, אור טוב! מה אנחנו מוכרים? בינינו, שלום בית, שמחת חיים, לנצח את החרדות, אהבה של אחד אל השני, פרנסה בשפע, אנחנו מחפשים אהבה, אנחנו מחפשים שנאה. אנחנו לא כמו כל מיני, לצערי הרב, ערוצי טלוויזיה שמחפשים רק אולי לסכסך ולפלג. מחפשים אהבה, לעשות טוב לעם ישראל, אחי. לחפש את המחבר יותר מן המפריד. אחים יקרים ואהובים שלי, אני מבקש מכם, יש לכם פה רב גדול, הרב רפאל רובין היקר. תיגשו אליו, תגידו לו, הרב, מה אתה צריך, אני עוזר לך. מה אתה צריך, אני פה. יש לו שיעור פה בנתניה, אחי, אתה בכל האינסטגרם, בכל החבר'ה האלה, שולח הודעות, הרב רובין היום עושר שיעור. את שולחת מודעות בכל חברם, יש שיעורים, יש זה, יש שיעורי תורה, יש דברים. מפרסמת. איזה כיף, איזה זכות אדירה יש לך. לזיכוי הרבים, אין לכם שנה טובה. נקודה אחרונה, הכי מקרים ואהובים שלי. חיוך, יש חיוך על השפתיים? אפשר חיוך? חיוך. לא להתבייש. אפילו לא בא לך לחייך, תעשה ככה. זה משפיע, חיוך. אתם יודעים כמה כיף לבעל. אני אומר לכם, בתור בן אדם נשו 28 שנים. לא מעניין אותי הבית נקי, לא מעניין אותי אם יש אוכל, לא מעניין אותי כלום. נכנס הבית, האם אשתי שמחה, וואלה, טוב לי על הנשמה, השתבח שמול עד,
אני בסדר. אשתי מברוסית, יא בבא, יא בבא, מה מחכה לי היום? באסה של החיים, אחי. איזה כיף שאישה שמחה יש בבית. חיים, יוקר טוב, עיוני, נשמה שלי. יוקר טוב, אתה קם בבוקר, אשתך מחייכת אליך, השתבח שמולד מפעל הפיס, אחי. אותו דבר גבר שמח, אחי. לפעמים אתה פוגש בן אדם, יש לו אנרגיה של תשעה באב. כאילו הוא נולד בתשעה באב, הוא חי תשעה באב, הוא אוכל תשעה באב. מסתכל עליך בעיניים כאלה כועסות, אחי, ג'ון ג'ון, נשמה שלי, תן חיוך, הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. תקשיבי טוב, גברת. הלוואי שיהיה לי כוח להעביר לכם את המסר ביתר שאת ויתר עוז. השם אוהב שמחה. השם ייגע בך. לטובה, אם רק תהי אישה שמחה. אתם יודעים איך תהיו נשים שמחות? תהי אישה שמחה, אני מצווה עלייך, תהי אישה שמחה. אני דורש ממך להיות אישה שמחה. אני דורש ממך להיות בן אדם שמח. לא בשבילי, בשבילך. בשבילך ובשביל אביך שבשמיים, שכל כך אוהב שמחה. אין השכינה שורה על האדם אלא מתוך שמחה. פרח בערבית, שמחה. שמחה, אחי. כל היום, לא חפלות, לא צריך חפלות. אחד אומר לי, הרב, אני יכול להשתמש בחומר עזר? לא. בלי חומרי עזר, אחי. וואלה, הייתי פה בנתניה פעם באיזה מקום, לא יודע איזה מקום. באמצע השיעור התחלתי לספר בדיחות, והייתי, מה זה מבסוט? נהיה לי מצב רוח טוב. אבל לא הבנתי, מה קרה לי? עובר עליי משהו. פתאום אני קולט אחד לידים, כזאתי, כזה, איזו בונגולה כזאתי, השתבח שמולד ביד, מסתכל עליי, אומר לי, הרב, זה ממני, זה ממני. אתה רוצה קצת? אמרתי לו, לא, אל תקרב אליי, תעזוב אותי, אני לא רוצה. אני רוצה להיות סטלן טבעי, אחי. רוצה להיות שמח בטבעי שלי. רוצה לשמוח מהחיים, תראה איזה כיף החיים, תראה איזה עולם יפה אלוקים נתן לך, גברת. איזה עולם יפה, השתבח שמו לעד, חוף ים של נתניה, יש יותר יפה מזה? איזה אנשים, איזה בריאות, איזה חיים טובים, השתבח שמו לעד, גן עדן של החיים, בריאות, רצים על הים, עושים כיף חיים, כיף, השתבח שמו לעד. איפה השמחת חיים שלך, ג'ונם? תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה, ובטוב לבב מרוב כל. כל הכללות, חס ושלום, שלא יבואו ולא יהיה בתורה הקדושה, אומרת התורה הקדושה, אתה יודע למה הם באו? בגלל שאתה לא עובד את השם בשמחה. שאתה לא מסופק, שאתה לא שמח. תן לכם שתי טיפים לשמחה. שתי טיפים לשמחה. קודם כל, הכל לטובה. אמונה, הכל לטובה, אחי. מה עברת קשה, לא קשה, הכל לטובה. כואב לך לטובה, חסר לך לטובה, הכל לטובה. נקודה ראשונה. מבינים, אני מדבר מהר כי אין לי הרבה זמן, נגמר לי הזמן. הכל לטובה, אחי, נשמה שלי. תסתכל עליי, תבין, כל מה שעברת בחיים, אני עברתי חיים קשים. יש אחד אומר לי, הרב, מה אתה יודע? אני עברתי, אתה יודע מה עברתי? אתה יודע מה אני עברתי? מסכן. ביאסתי אותו קצת. עשינו תחרות, מי עבר חיים יותר קשים. לא צריך לעבור חיים קשים. כל מה שאת עוברת, גברת, מהשם יתברך, כי אוהב אותך אהבת אמת. כל מה שעברת בחיים שלך, מבחנים, קשיים, פרדות, נדדם, תדתים, תללם, תללם, בולולום, הכל מעט השם יתברך והכל לטובה. אם הכל לטובה, גן עדן של החיים. אומר רבי נחמן מברסלב, זה לחיות בגן עדן בעולם הזה. נקודה שנייה. תכיר את הטוב, תראה את הטוב, תאריך את הטוב. כל הכבוד נשמה. אתה רואה את הטוב, אחי? תגידו את האמת. את האמת, אבל. אתם ברי מזל או לא ברי מזל? אתה מרגיש בר מזל, אחי? אתה מרגיש בר מזל? אתה לא יודע כמה אתה בר מזל. יכול להיות שאתה יודע, סליחה, אולי אתה כן יודע מתוק שלי. אתה יודע, אני מסתכל עליך, מכמה אתה מתוק? כן. 12 וחצי. בגיל שלך, כשאני הייתי בן 12 וחצי, לא היה לי נעליים משלי. היה לי דוד שמעון, שהיה נותן לי את הנעליים שלו, שלוש מספרים מעל הרגל שלי. הייתי בועט בכדור, משחק בשכונה, בועט בכדור, הנעל הייתה עפה לי מהרגל. אתה מבין? לא היה לי נעליים משלי. נכון שלך קולים נעליים משלך, מתוק שלי? הבגדים שלך נראים בלי עין הרע בן פורת יוסף, בלי עין הרע. אתה לא יודע כמה אתה בר מזל, נשמה שלי. אלוקים נגע בך ביג טיים, בגדול, כל אחד ואחד מכם. כל אחד ואחד מכם. אני גדלתי בשכונת התקווה, שמונה ילדים בדירת חדר. אני מתאר לעצמי שיש לך יותר מ... אתם לא חיים שמונה ילדים בחדר. אין את זה היום. אתה מבין כמה הקדוש ברוך הוא נגע בך? אתה מבין כמה אתה בר מזל? אתה מבין שאתה בר מזל, אחי? אלוקים נגע בך, אתה מעריך את זה? לכן הוא כועס עליך שאתה לא שמח. תרקוד, נשמה שלי. תרקוד, אתה מלא באור. אתה מלא באור, נשמה. יש לך נשמה יהודית. האור אינסוף נוגע בך 24 שעות שבע.
אורו של השם יתברך נוגע לך בנשמה 24 שעות 7, איך אתה לא שמח? איך את לא שמחה, גברת, אם אלוקים נוגע בך 24 שעות ביממה ואומר לך, ביתי, אני אוהב אותך? מה, אתם לא רואים את האור שנוגע בכם? אתם לא רואים את הטוב? להרגיש את הנשיקות של השם יתברך 24 שעות 7. להרגיש את האהבה הגדולה שהוא עוטף אותנו. להרגיש, השתבח שמו לעד, כמה חסדים ורחמים גמורים שנשפחים עלינו 24 שעות 7. איזה כיף, אחי, השתבח שמו לעד. שמחה גדולה. שמחה גדולה. כל הזמן לעבוד את השם רק בחיוך. לרוץ לעבוד את השם. כמו שאמר האור החיים הקדוש, אם היינו יודעים ללמוד תורה, אתה יודע איזה כיף זה ללמוד תורה? יותר ממשחק כדורגל של ליגת האלופות. יותר מ... אלף, כל חפציך לא ישבו בה. ללמוד תורה, לשיעור תורה שאתם שומעים עכשיו, זה הכיף הכי גדול בעולם. הכיף הכי גדול בעולם. איזה כיף להיות יהודי. כיף לשמור תורה ומצוות. כיף להיות קרוב לאבא שבשמיים. כיף לחיות באמונה שהכל לטובה. חיוך אחי, ג'ונה, מכנס לראש השנה, שתבח שמך, בורא עולם, אוהב אותך אהבת נפש. אני אוהבת אותך אהבת נפש, בורא עולם. כן. כן. אמרתי אני אנסה, אני אעבד את היד, לא יודעת מה יקרה. אני רוצה להראות פה לכל אחד ולכל אחד שיכול לקום ולהיות מזכה הרבים. יש לך שלוש דקות לדקי? חצי דקה, כי אני חייב לצאת. דקה. תודה רבה. חיות כפיים לתודה. תודה רבה. אחים יקרים ואהובים שלי, נשמות טהורות שלי, שמחה, חיוך, עד שאני יוצא לפחות. עד שאני יוצא. עד יום הכיפורים. לא להפסיק חייך, אחי. השתבח שמו לעד. חיים טובים. לתת, קבל על עצמכם קבלה, שיהיה לכם הרבה כסף. מי שרוצה פרנסה בשפע, מקבל על עצמו קבלה. עשר תעשר בשביל שתתעשר. לתת מעשר כספים. לתת 10% מהמשכורת שלך לעניים, לתלמידי חכמים, בעזרת השם לזכות את הרבים. אני מברך אתכם, שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה. השיעור יהיה לנו נשמת ציון בן קוקה.